תהיה קצת פחות ברורה. אני נכנס בעצם לכמה פה, אבל אני לא עושה אותו כאילו מאוד מאוד מובהק, מאוד מאוד ברור וצפוי. בעצם אני עושה את התנועה כאילו אני שט לי קצת על הברכיים, וגם התנועה כולה בעצם היא כזו של... ואני בעצם רק יצאתי בצורה קטנה, והקרבה הזאת מאפשרת לי לנצל את הפתיחות הזאת. כן, ברגע שהשגתי את הראש לאחור, יצרתי את הכיפוף הזה, אני יכול בעצם כבר להמשיך ולנוע. בואו פה עכשיו את הדבר הזה.